השיעה! קרני בואים יקרים, היום נכין אסאדו. לא מה שחשבתם. אסאדו זו שיטת בישול ארגנטינאית. היום אנחנו נכין שפונדרה, שזה בעצם השם מהשיטה ארגנטינאית, כי לקחו נתחים גדולים מאוד של שפונדרה ועשו, ואז ככה השם הזה השתרש. שפונדרה. שפונדרה. במקום אסאדו, שפונדרה. Okay. עכשיו, יש לנו פה שכבה שירון יתפל לנו אותה. תן לנו הסבר. בגדול, אנחנו מורידים את השכבה הראשונה, שזו שכבה שאי אפשר לאכול אותה. למה? בגלל שהיא... כי למה? היא לא לעיסה, היא לא מתפרקת בזמן הבישול, אי אפשר ללעוס אותה. היא לא מתעכלת גם. היא כמו בעצם חתיכת גומי כזאת, בשורה התחתונה. זה מה זה צי עכשיו? ובגדול, היא קצת מחליקה, אז אפשר לקחת חתיכת נייר. וואי, ולמשוך אותה. זה ממש ממש שכבה שהיא מאוד... מאוד... קשה בעצם. אפשר לראות פה שהיא כמו ממש כמו נייר, כמו קרטון. וואי, לא חלמתי שזה ככה, זה ממש נייר. אפשר לעשות את השמשייה אחר כך ליום העצמאות הבא. זה אור ממש? כן, זה בעצם פתיחה שהיא מאוד קשה, אי אפשר לאכול אותה. אם לא תפרקו אותה בעצם, תתחילו לחתוך את האסאדו והכל ייתקע לכם בשיניים, וזה אנחנו לא רוצים. רגע לפני שתמשיך, אני רוצה להראות לצופים איזה אסאדו מדהים, משויש. מדהים. פינוק אמיתי, אם אתם עושים אסאדו, במהשינה, חשוב השומן, כי אתם תקבלו את הנתח כל כך עסיסי, כל כך ג'וסי. חבל על עצמם. ג'וסי זה טוב. איכות הבשר לא פחות חשובה מאיכות המהשינה וכן הלאה. תגיד לי, זו פעולה קשה להוציא את זה? זו פעולה שרק הגילוף הראשון שלה הוא קשה להוציא את זה. חייב סכין גם שהיא סכין טובה, ואז בעצם מושכים את זה. ובגלל שהוא מחליק, אנחנו ניקח חתיכת נייר. נתפוס את זה, ככה זה לא יחליק לנו מהנייר. וואו, תשמע את הרעש. כן, זה ממש מתקלף, זה ממש... בעצם כשסיימנו לקלף, אנחנו מעבירים את זה לשלב המסאג'יסט, שבעצם ייתן לזה עוד פעם את הטיבול. באמת? ויפנק אותו. אתה רואה את השיוש, אנשים לא יודעים מה זה שיוש, אנשים חושבים שזה צבע או משהו כזה, שיש. זה הצורה שלו, של השומן. צבע יפה. ככל, לא רק הצבע, זה גם הצורה של השומן. ככל שזה יותר משויש, אני אתכן יותר טוב. גם לזה, גם אותו מטבלים בצורה כזאת? גם, אותו דבר כמו שלימדתי אותך. טיבולים זה אני. מסאז' מפנק, מכל הקצוות. אוקיי. תן לו פינוק. אין בעיה. ורד, לא להתרגל, נשמה, תגידי לי, עשית לבשר, לא לבשר. בשביל דניאל. תראו איזה שיוש מדהים יש לנו כאן. אפשר לראות את כל הפסים של השומן משולב עם הבשר. זה בעצם בתהליך הצליעה והאפייה זה מתפרק. השומן נכנס לתוך הבשר ונותן לנו בעצם את כל הטעמים שאנחנו רוצים. ועדיין הבשר נשאר רך, טעים, עסיסי. אני יכול להמשיך עם המסאז'? בטח, בטח. תודה. כמו שדניאל עושה, לתת תבלינים, לתת בראש, בטח. כאבת נפשך! בדיוק, מושלם. יש ששמים פחות, יש ששמים יותר, ככה זה אופטימל, זה מדהים, לא צריך יותר מזה, כי אנחנו רוצים טעם של בשר. נכון. לא נשכח מכל הצדדים שלו לטפח אותו. ועכשיו... עוד הפעם אתה הולך? הולך, בוא אחריי. בוא. וואי, דניאל, זה נראה... אימא לה ואבא לה. וואי, וואי. נמשכת בלידיי, איפה את אלנה? דבר לא נשאר. מה זה הדבר הזה? אתה חייב עכשיו, אתה חייב לתת לי הסבר על מה שאני רואה פה. אתה יכול את השפונדרה, את האסאדו לעצם. זה זה. אוקיי. עכשיו זה נתח מדהים, מושלם לעישון. אני רוצה שעכשיו אתה... אני יכול לסובב פעם אחת. תסובב, בדיוק. כך, בוא אני אסביר לך. כן. כשאתה מושך, אתה לא מושך במשיכה. אוקיי. אתה מושך ומסובב לצד ימין. לצד ימין. כמו שעון. כמו שעון, תוך כדי הסיבוב. ככה? כן, אבל אתה מחזיק את זה. איפה? אה, פה? ומסובב? תוך כדי הסיבוב. וואי. תן ביס לזה, תן ביס לזה. זה אמור לצאת ככה? זה לא אמור לצאת ככה, אבל אנחנו נתמודד עם זה. רומון. בוא נראה לך איך מוציאים. רואה, בסיבוב. מוציאים. זה מקצוען. חלקה. עוד פעם, בסיבוב.
מבין? כן. וואו. אסדו. כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו פה רינג, סמוק רינג. וואו. אנחנו יכולים גדוד שלם להאכיל היום. זה נתח. וואי. זה נתח. אין דברים כאלה. איך אתה חולה על הקוביות האלה שאתה עושה? אתה חולה על קוביות. רוצה שבבית יבינו כמה הוא ג'וסי. זה נראה טוב. תן לי להאכיל אותך, טילטיל. גדול, רגע, אתה כזה גדול. אז אני לא יכול להאכיל אותך. בן אדם קטן, אני בן... ג'וסי. למדת.